אולי לא ידעתם, אבל יום המורה הבינלאומי מצוין היום. איתם לחובר פגש מורה אמריקנית שעשתה את הבלתי יאמן עם התלמידים הבעייתיים ביותר בארצות הברית. I would hope and encourage each and every teacher in this country to not let any kid fall through the cracks, to not discard any kid, to allow every single kid to have a first or second or even third chance to find their calling. המורה הזאת שבתה את ליבו של ציבור שלם בארצות הברית. היא הצליחה להגיע לליבם של התלמידים הנחשבים לבעייתיים ביותר, ולעצב מחדש את מסלול חייהם רגע אחד לפני שהם נפלטים החוצה אל הרחוב. I can see you. And you are not failing. סיפור ההצלחה של המורה ארין גרואל עמד בבסיס ההשראה ליצירה הקולנועית יומני החופש. השחקנית הילרי סוונק נכנסת לנעליה של ארין, מורה המגיעה לתיכון מוכה אלימות בלונג ביץ' קליפורניה. תלמידים מגדלים על שנאה בין הגזעים השונים ובתוך מלחמות של כנופיות מקומיות. Stand on the line if you've lost a friend to gang violence. אבל בדרכה הייחודית היא מחדירה בהם אהבה לכתיבה, והם מצליחים כולם להישאר ולסיים את בית הספר. בימים אלה, כשבעולם מציינים את יום המורה הבינלאומי, פגשנו את המורה המפורסמת בארצות הברית, כאן אצלנו, בניסיון לקבל כמה הצעות ייעול. What's your opinion about this, about the class? I was taught by a Holocaust survivor that the Talmud teaches that whoso saves a life saves the world entire. And I believe teachers like this are saving each and every kid and therefore saving the world entire. So when you see their enthusiasm and their passion, it's really inspirational. The Israeli teacher deal with many, many discipline problems. And I think what's amazing about Israel is it's a complex place. And I think when you're a teacher, you can have the ability to have critical thinking in your classroom, to debate and to question and to have students truly understand their surroundings. And that's where we grow as a society. שרון, מנהלת בית הספר גורדון בתל אביב, הכירה את סיפורה של ארין. מפגש אקראי שממנו יצאה מחוזקת. I love the way you talk about your school and your eyes twinkle and you just you can feel the passion you have for your kids and you can see the kids' passion for you. Thank you. But sometimes I'm, you know, I miss being just a teacher, you know. ארין מספרת שבין היתר, באמצעות לימודים על השואה, הצליחה להפוך למשפחה, תלמידים, מגזעים שונים, שקודם לכן סרבו לדבר זה עם זה. Holocaust survivor Renee Firestone, we met 20 years ago. She'll be 92 April 1st. She said not every German was a Nazi, and so not every black person is a gang member, not every Latino is. So she really wanted my students to look at people as individuals and not have sweeping stereotypes. ואם הצליחה לעשות זאת שם, את עניין הסובלנות לדבריה אפשר לקדם גם במערכת החינוך שלנו על שלל מגזריה. מכל מקום, תפיסת התפקיד שלה שונה ממה שאנחנו רגילים לרוב לשמוע. השבוע, במכללה האקדמית בית ברל, תיארה לפני המורים לעתיד כיצד עליהם לראות את תפקידם. זה עוד יותר מחדיר בי את התחושה שאני חייבת להתנהג עם ילדים, במיוחד עם הילדים שאולי הם משכבות קצת יותר חלשות, שמעניינים אותי יותר, כאילו שהם ילדים שלי. זאת אומרת, לנסות תוך כדי לקיחת סיכון, שאולי אם מישהו יראה את זה כחציית גבול כזה או אחר, כן לנסות להתחבר קודם כל האלמנט הנפשי והאישי. היא לגמרי תכמנה את המערכת, זאת אומרת, היא לגמרי עבדה בניגוד למה שהתוכנית לימודים אמרה. היא אמרה, קודם כל, תעשה. היא אמרה, עדיף לבקש סליחה מאשר לבקש רשות. כשעולם ההוראה משתנה ומערכות חינוך, כולל בישראל, מנסות להתאים עצמן למאה ה-21, נראה שלדבר אחד אין תחליף. כפי שהוכיחה ארין והמחישה זאת לסטודנטים לחינוך, מורה עם נכונות אמיתית להיאבק על כל תלמיד, גם יצליח בסופו של דבר, אפילו בעזרת מילים בלבד, להפוך אותו לאדם טוב יותר.